שם? נועם. שם משפחה? אשכנזי. גיל? 25. וזה אשפוז פסיכיאטרי ראשון שלך, נכון? ברור, לגמרי. אחרון גם. זה גם לא לגמרי אשפוז, אני כנראה... יש לך מחשבות אובדניות? מה? לא, לא. אתה שומע קולות? לא. אתה יכול לסמן לא על הכל. מאז שאני זוכר את עצמי, אני חי מין רעש לוואי בראש שלא נפסק לרגע ולא נותן לי מנוחה. הפעם היחידה שהרעש הזה נפסק הייתה כשיום אחד לקחתי קצת יותר מדי כדורים ואבא שלי בא ולקח אותי למחלקה פסיכיאטרית ג' בשערי תקווה. אפשר לעזור לך? אני מדבר את הלייקי? לא, לסבתא שלך שמתה בשואה. סובב את הראש. אתה מבין? זאת מערכת הבריאות בארץ ישראל. אני בקשר רציף פה עם המשפחות של כולם, למה אנשים פה יכולים לבוש את אותם תחתונים שלושה שבועות, וגילה, לא תשים לב. שום דבר. חלי, את יודעת שאין לך אישור לצאת מהפיג'מה, נכון? קוראים לי נועם אשכנזי, אבא שלי זה אודי אשכנזי, אני בטוח שאת יודעת מי... אולי גם פגשת אותו פה פעם, הוא כותב בלילה, הוא לא ישן עכשיו, אני בטוח, אני פשוט חייב, אני לא מסוגל לחכות לבוקר, אני חייב לדבר איתו עכשיו. תחשוב על הטור הבא שלך בעיתון, על הספר שלך, תסתכל מסביב, אתה בלונה פארק של הכותבים, תעלה על המתקנים. אחות? אחות! רוב האנשים מפחדים מאוד במחלקות פסיכיאטריות, אני לא. אני ישן שם כמו תינוק. ילד הפלא של בתי המרקחת, נועם אשכנזי! תאמין לי, אם אנשים היו מתנפלים על מחלקות פסיכיאטריות כמו שהם מתנפלים על צימרים, היה כאן הרבה יותר טוב. Thank you.